אני אמרתי בהתייעצות עם הרב שאנחנו נגיד יותר הלכות היום. נספיק, גם ככה הזמן שלנו מוגבל מאוד, נספיק כמה שיותר הלכות, אז לכן אין לי דפים, אבל מי שרוצה יכתוב את הדברים ויהיה לו בזה תועלת. טוב, אז קודם כל אני אחזור על שתי הלכות שלמדנו בשיעור הקודם, והרב דרור אמר לי שהייתה על זה שאלה היום, אז אני אחזור למי שלא היה בשיעור הקודם. הלכה למעשה, לפי דעת מרן השולחן ערוך, אסור לבחור ישיבה שנמצא בישיבה ספרדי להדליק עם ברכה כאשר אביו או אמו מדליקים בביתו. והטעם, בגלל שהוא נקרא סמוך על שולחן אביו, ודין סמוך על שולחן אביו זה שמדליקים בביתו. וכיוון שמדליקים בביתו הוא פטור מהמצווה. וראינו את זה בגמרא, שהגמרא מספרת על רבי זרע. רבי זרע כתוב שכשהוא הלך ללמוד תורה בבבל, לאחר שהוא התחתן, הוא לא השתתף בפרוטה. למה הוא לא השתתף בפרוטה? הועיל ואשתו מדליקה עליו בביתה. ואשתו זה הבית שלו. אז והוספנו ואמרנו שהבית יוסף כותב שאפילו אם רבי זרע היה רוצה שלא לצאת בהדלקת אשתו ולכוון כוונה נגדית שלא לצאת, זה לא היה עוזר לו. ואם הוא מברך, זו ברכה לבטלה. כך כתב הבית יוסף. אמנם תרומת הדשן חולק ואומר שרבי זרע היה יכול לכוון שלא לצאת, והוא מברך על ההידור. אבל לדעת הבית יוסף זו ברכה שאינה צריכה. לכן בשום פנים ואופן אין להתיר לבחור ישיבה ספרדי שהוריו מדליקים בביתו להדליק בישיבה עם ברכה. הוא רוצה להדליק, אפשר להדליק, אין בעיה. אבל בברכה אסור לו, כן. מה? ההגדרה שסמוך על שולחן אביו פירושה שהוא מגיע לשם בשבתות חופשיות, הוא מקבל דמי כיס, קונים לו בגדים, משלמים עליו שכר לימוד, כל ההוצאות שלו עליהם, הוא לא מחזיק את עצמו, הוא לא עובד. זה הכוונה סמוך על שולחן אביו. הוספנו ואמרנו בשבוע שעבר את הסיפור של זבחי צדק. זבחי צדק כנראה היה אדם בעל ממון, ולאחר שבניו התחתנו, הוא בנה להם יחידת דיור בתוך ביתו. ולא רק שהוא בנה להם יחידת דיור, אלא כל מחסורם עליו. הוא החזיק אותם מבחינה כלכלית. ואז כאשר הגיע חנוכה, הם רצו להדליק, הוא אמר להם שהם לא יכולים להדליק, הם סמוכים על שולחנו. אפילו שהם כבר נשואים והם גרים ביחידה נפרדת, אבל הכל בית אחד נקרא. אבל הוא אמר להם, טוב, אתם רוצים להדליק, תדליקו, אבל אל תברכו. מה הם עשו? הוא ברך בכל בהדלקה המרכזית במרכז הבית, והם שמעו את הברכה והדליקו מכוח הברכה הזאת. יוצא מן הכלל, ישנם שני מצבים שבהם בחור ישיבה ספרדי יכול להדליק בברכה. המקרה הראשון, כאשר יש הפרשי שעות בין ההדלקה שלו לבין ההדלקה של ההורים. אבא חוזר מהעבודה מאוחר, מדליק בשעה מאוחרת. פה יש מקום לומר שבאותה שעה שהבן רוצה להדליק בזמנו ובשעתו בזמנו בשעה 5, ברגע זה אין מה שפותר אותו. אין מי שפותר אותו. ברגע זה הוא חייב. הוא יכול לבצע את החיוב שלו בישיבה, כיוון שזה הבית השני שלו. הוא יכול גם להדליק עם ברכה. ואל תאמרו לי שזה נקרא ברכה שאינה צריכה בגלל שעוד מעט הוא יכול להיפטר. עוד מעט הזה, זה אמנם עוד מעט, אבל צריך להיות שזה הפרש משמעותי של זמן, לא דקה או שתיים. וכיוון שכך, הדבר הזה דומה בעיניי, לאדם שרוצה לאכול, והוא רעב, ובעוד חצי שעה יש לו סעודה שמוכנה לפניו לאכילה. אז יאמרו אנשים, רגע, אסור לך עכשיו לברך על האוכל. כי אם אתה תיטול ידיים בעוד חצי שעה, הדילת ידיים והמוציא לכם מן הארץ יפתור את מה שתאכל עכשיו. אז אל תאכל עכשיו, תחכה עוד חצי שעה. אף אחד לא אומר דבר כזה. למה? עוד חצי שעה זה זמן ארוך. אני רוצה לאכול עכשיו, אני רעב. מי מונע ממני לאכול עכשיו? זה לא נקרא ברכה שאינה צריכה. מה נקרא ברכה שאינה צריכה? מקרה הפוך. אם למשל מביאים לי עכשיו קינוח סעודה בסוף הסעודה. ואני דוחה אותו, אומר לא, אני אוכל אותו אחרי ברכת המזון. זה לכתחילה אסור. כי זה נקרא גורם ברכה שאינה צריכה. כי אם אתה אוכל אותו בסוף, לפני ברכת המזון, אתה פטור מברכה אחרונה. ואם אתה אוכל אותו לאחר ברכת המזון, אתה חייב בברכה האחרונה. וגם זה, כתב חותני הרב עליו השלום, שבשבת אפשר להתיר לדחות, כדי להרבות ברכות, להשלים מהברכות. טוב, אבל ביום חול זה נקרא גורם ברכה שאינה צריכה. ולמה? כי אני עכשיו נמצא באמצע הסעודה. ובאמצע הסעודה אני פטור מברכה האחרונה. למה אתה מכניס את עצמך לחיוב ודוחה את זה לאחר ברכת המזון? במקרה שלנו זה בדיוק הפוך. ברגע זה הגיע השעה 5, הוא חייב להדליק עם ברכה.
מה טענת? שאבא שלו פותר אותו. אבל אבא עדיין לא פותר אותו. אבא יפתור אותו בשעה 10. למה שאני אחכה עד 10? ברגע זה יש חיוב. תן לי לבצע את החיוב שלי. אבל כן, הוא יכול להדליק עם ברכה בשעה הזו, כן. לא, לא, בתנאי שזה אחרי חצי שעה. אני חושב שאתה צודק. אם זה בתוך חצי שעה, אז בוודאי שזה נקרא גורם ברכה שאני צריכה. אבל אם פה זה אחרי חצי שעה, והוא רוצה לעשות את ההידור, לקיים דעת הרמב״ם, שעיקר המצווה זה בחצי שעה הראשונה, נכון, אמנם שזה לא להלכה הרמב״ם הזה, אבל הוא רוצה לחשוש לדעת הרמב״ם. ואני מדגיש ואומר שזה הפרש גדול, משמעותי, לא עוד שתי דקות. שתי דקות זה לא מספיק, כן. לא צריך שהאבא יוציא ידי חובה, זה מה שאמרנו בשבוע שעבר. לא צריך שהאבא יוציא ידי חובה, כי החיוב הוא על הבית, באופן אוטומטי. ברגע שהאבא מדליק בבית, אתה נפטר באופן אוטומטי, לא קשור לזה שהוא מכוון להוציא אותך. לא צריך לכוון להוציא. וגם יותר מזה אמרנו, ואפילו אם אתה מכוון שלא לצאת, לדעת מרן זה לא יעזור. אפילו תגיד, אני לא רוצה לצאת בהדלקה של האבא, זה לא יעזור לך. הדבר הזה נמשל בעיניי, לקביעת מזוזה. אם בא מישהו וקבע לי מזוזה בבית, ואני עומד וצובח, אני לא רוצה לצאת ידי חובה במזוזה הזו. מה אתם חושבים? יצאתי או לא יצאתי? יצאתי. כי התורה אמרה, וכתבתם על מזוזות ביתך, ויש לך מזוזה בדלת. אני לא רוצה לצאת. מה זה קשור? אבל המצווה מתקיימת. יש מצווה עכשיו. אני צריך לעשות מעקה. ולא הספקתי לעשות מעקה, ובא אדם והקדימני ועשה בשבילי את המעקה. ואני עומד ואומר, אני לא רוצה לצאת ידי חובה במעקה הזה. יעזור. יש מעקה. הבנה הזו הבין מרן בית יוסף שזה הגדר של הדלקת נר חנוכה. נר איש הוא ביתו? מה, מה? מה לא הבית שלו? זה בדיוק, אתה רוצה לומר. אז קודם כל, אני לא יודע מה זה הרבה פוסקים. קודם כל נחזור ונאמר, אחינו האשכנזים, כולם, ללא יוצא מן הכלל, מדליקים בישיבה בברכה. ורגע, מה מודים שיש הלכה של חיוב בבית? רב משה פיינשטיין בספר אגרות משה, מאיר הערה, הוא אומר שבחור ישיבה יקפיד לא להדליק בחדר האוכל, אלא להדליק בחדר המגורים, בחדר שינה. ולמה? הוא כותב שם. כי בחדר האוכל אין לו קניינים בכלל. ובחדר שינה, אם ראש הישיבה נותן לו לישון, יש לו בחדר קצת קניינים, זה הלשון של אגרות משה. יש לו קצת קניינים בחדר שינה, ומאלה זה נקרא ביתו. זה קצת מפתיע אותי שאתה אומר שזה לא הבית בכלל. כולם יודעים שיש קצת, אדם שסוחר מלון, אז החדר שלו ללילה אחד, זה גם הבית שלו, יש לו שכירות בזה. רק הבעיה שהמלון לא מאפשר להדליק בחדר, זה כבר בעיה אחרת. אבל ברגע שיש לך חדר בישיבה, והראש ישיבה נתן לך לישון בחדר הזה, זה יש לך בזה קצת קניינים, זה נקרא הבית שלך. לא בית באופן מוחלט, אבל גם שכירות נקרא בית. אז זה הבית המשני שלך, אדם שיש לו שתי דירות. דירה אחת הוא סוחר ודירה אחת היא שלו. מעיקר הדין, אם הוא ניצא לילה אחד בדירה שהוא סוחר, יכול להדליק גם בדירה שהוא סוחר. זה לגבי האשכנזים. אז אנחנו אמנם חולקים, הספרדים חולקים על האשכנזים בדבר הזה שבחור ישיבה יכול להדליק לבד, אבל ברור שברגע שהוא נמצא בישיבה ואבא שלו לא פותר אותו בגלל הפרשי השעות, ברור שהוא יכול להדליק בישיבה כי זה נקרא הבית, רק אני מדגיש, לא בחדר האוכל, להדליק בחדר השינה. חדר האוכל זה מקום ציבורי. התז בסימן תרעז כותב, ואם ידליק אדם ברשות הרבים, לא קיים מצווה כלל, דלא שייך לו שם הדלקה, זה הביטוי של התז. כלומר, המושג של הדלקת נרות זה בבית דווקא. אין מושג כזה להדליק ברשות הרבים. מה שעושים חב"ד ברשות הרבים זה דבר מצוין בתור פרסום נס. אבל זה לא תקנה של חז"ל בהדלקה, כי התקנה של חז"ל בהדלקה היא דווקא בבית. אז זה המקרה הראשון. המקרה השני, שיש יוצא מן הכלל, שבחור ישיבה ספרדי חייב להדליק בברכה בישיבה, הוא כאשר הוריו הם עצמם נסעו מביתם והלכו להתארח בבית אחר אצל מישהו שמארח אותה, וכאשר הם נמצאים בבית האחר הם פותרים את עצמם מדין אחסנאי. בדין אחסנאי יש כלל, מה שנפסק בהלכה, שאחסנאי יכול להשתתף בפרוטה עם בעל הבית, אבל הבית שלהם המקורי שהם גרים בו נשאר מיותם, בלי הדלקה. אז אין מה שיפתור עכשיו את הבן בישיבה. מה יפתור את הבן בישיבה? האבא שנפטר באופן אישי מדין אחסנאי, אין לו כוח לבוא ונפתור גם את הבן שלו. כי מה שפותר את הבן, זה לא שאבא יצא ידי חובה. מה שפותר את הבן זו הדלקה בבית. כי הדלקה בבית פותרת את כל בני הבית ששייכים
לבית הזה. ומהי השייכות לבית? כבר אמרנו בשבוע שעבר, השייכות היא שייכות כלכלית, סמוך על שולחנו. אבל זה דווקא כאשר ההדלקה היא בבית. אבל כאשר ההדלקה היא לא בבית, אלא ההדלקה היא בבית של הדוד. והדוד פותר את ההורים מדין, אחסנאי. פה בכזה מקרה אין מה שיפתור את הבנים. לכן בכזה מקרה חייב הבן להדליק בישיבה בברכה. אילו ברכות יברך הבן? יש מקום לומר שהבן, אם זו ההדלקה הראשונה שלו, יברך גם שהחיינו. ולמה? כי אמנם הוא היה ביום הראשון, השני, השלישי, הרביעי, חמישי ושישי, הוא היה בישיבה, ובבית המדרש ברכו ביום הראשון שהחיינו, אבל הוא לא יצא ידי חובה בברכת שהחיינו. יותר מזה, הוא גם לא קיים את המצווה בפועל. הרי יש הבדל בין לצאת ידי חובה, ובין לקיים את המצווה. הוא יצא ידי חובה בהדלקה של האבא בבית, אבל הוא לא ברך שהחיינו. לכן ברגע שעכשיו, בליל שבת, ההורים שלו נוסעים לבית הדוד, ושם הם פותרים את עצמם מדין נחסנאי, ואז הבחור צריך להדליק בישיבה בברכה, כיוון שזו ההדלקה הראשונה שלו בחנוכה, הוא חייב לברך גם שהחיינו. וזה איפה שיש מצב שאדם יברך שהחיינו, גם ביום השביעי, גם ביום השמיני, לפי מה שתיארתי עכשיו. כן. טוב. יש מקום לומר שאם הבן שמע את הברכות מהאבא ולא התכוון לצאת בברכות האלה, שאם אחר כך הוא מכוון או עושה את המצווה בעצמו, יברך גם שהחיינו ביום הרביעי, חמישי, שישי. ומה שהוא שמע מהאבא ברכת שהחיינו, זה לא חל עליו בכלל. אכן. כן, בבקשה. זה אותו דבר כמו שהוא אומר. אז כן, אותו דבר. כן, אותו דבר, אותו דבר. יברך שהחיינו, כן. כן, בבקשה. רק אני אומר, יש איזשהו חידוש שחותני הרב מחדש, שאפשר לצאת ידי חובה בברכות. בשום מקום בפוסקים לא כתוב שהאבא כשמברך יכוון להוציא את בניו ובני ביתו בברכות. לא כתוב. בקידוש יש הלכה, שומע ומשמיע יחד מכוונים. יש הלכה כזו בקידוש, נכון? כשאני עושה קידוש בביתי, לפני שאני מתחיל בקידוש, אני תמיד אומר, רבותיי, אני מכוון להוציא אתכם בברכות. צערי הרב, הדבר הזה לא מספיק יש מודעות בציבור. המטרה שלי היא גם לעורר את השומעים, שהם גם יכוונו. כן? שוויתי את זה למכשירי טלפון, שיש לך בלוטוס. אתה צריך להעביר ממכשיר למכשיר, אתה צריך שתהיה התאמה בין המכשירים. יש מכשיר נותן ויש מכשיר מקבל, נכון? אותו דבר כאן. יש שומע כעונה, יש נותן ויש מקבל. אבל אם אין התאמה, זה פשוט לא עובד, נכון? איך ההתאמה נוצרת, שומע כעונה? על ידי כוונה, שאני מכוון להוציא אותך. אם אין כוונה להוציא, לא עשיתי ולא כלום. אם אין כוונה להוציא, אין בכלל, הקידוש לא חל על בני הבית. פשוט לא חל. מה קורה? אז על א' ב' הוא כוונה להוציא. זה לא שאם אתה שומע, פלוני עושה הבדלה, זה חל עליך. אין דבר כזה חל עליך. צערי, שוב אני חוזר. לא מספיק, אין מספיק מודעות לדבר הזה. צריכים לשים לב. אנשים שלא מספיק לומדים הלכה, יודעים, לא יודעים את ההלכה הזו, שחושבים שאומרים הבדלה, אז מוצאים ידי חובה באופן אוטומטי. זה לא כך. ויש הלכה לכוון להוציא. בשום מקום לא כתוב בפוסקים שהאבא שמברך ברכות החנוכיה יכוון להוציא את השומעים, כמו בקידוש. אין דין כזה. וגם רבי זרע, כשאשתו הדליקה בביתו, הוא לא שמע את הברכות. התשובה היא, אין הלכה של ברכות על כל אחד ואחד. הברכות נאמרו רק על המדליק. השאר בני הבית, ממה הם נפטרים? נפטרים באופן אוטומטי. בזה שיש הדלקה בבית, זה פותר אותה. מה עם הברכות? הברכות לא חלו עליהם. הברכות חלו רק על המברך. מאוד פשוט. תמיד אני אומר אותו דבר גם בליל שבת. בליל שבת, אנחנו כולנו מדליקים בבית לפני ההדלקה בבית הכנסת. נכון? אנחנו מגיעים לבית הכנסת. כולם הדליקו כבר. אז למה עכשיו אני אתן למישהו לברך שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה? על מה אני אברך שעשה ניסים? אבל ברכת שעשה ניסים אפשר לברך אותה פעם אחת. אי אפשר לברך אותה פעמיים ביום. גם מי שהיה בבית הכנסת וחוזר לביתו, לא יכול לחזור ולברך ברכת שעשה ניסים. אלא אם כן הוא מכוון בשביל האחרים, להוציא את האחרים ידי חובה. אבל אם לעצמו, אם הוא נמצא בבית לבד, הוא לא יכול לברך פעמיים שעשה ניסים. אם כך, מה יעשו בבית הכנסת ביום שישי? כולנו הדלקנו. אז מה אני עושה אצלי בבית הכנסת? אני תמיד מקפיד
לתת את ההדלקה ביום שישי לבחור רווק. בחור רווק, ספרדי, לא הדליק. אשכנזי, מדליקים. ספרדי לא מדליק. ואז אם הוא לא הדליק, הוא לא ברך שעשה ניסים. הוא שמע מאבא שלו? שמע. הוא לא התכוון לצאת, וגם אבא שלו התכוון להוציא. אני אומר לו בכבוד, לא ברכת שעשה ניסים. תדליק נרות בבית הכנסת, תברך שעשה ניסים. ואז יש מקום לומר שאם זה בחור רווק, שלא הדליק עד עכשיו, יכול גם לברך שהחיינו בליל שבת. זה בשבילו ההדלקה הראשונה. כן. טוב, אז התשובה היא ככה. התשובה היא, קודם כל, שתי תשובות בדבר. קודם כל, אפילו האדם שהדליק ביום הראשון, השני, השלישי, הרביעי, הדליק בעצמו ולא ברך שהחיינו, יש הלכה שהוא צריך לברך שהחיינו עד יום האחרון. זה הדין. מי שלא ברך שהחיינו בנטילת לולב ביום הראשון, מברך שהחיינו בנטילת לולב ביום האחרון. זה הלכה מפורשת. זה לא דומה לאכילה. יש הבדל בין שהחיינו של מצוות, ובין שהחיינו של בגדים ואכילה. אם אדם אוכל פרי חדש, כתוב בהלכה שאחרי שהוא נגס את הנגיסה הראשונה, ירדה לו החביבות. ואז הוא לא מברך שהחיינו. במצווה זה לא נאמר. במצווה יש הלכה שאדם שעשה מצווה שחייבים לברך עליה שהחיינו, כל זמן שלא ברך יכול לחזור ולברך אפילו אם המצווה הזו חזרה על עצמה 100 פעם. כמו למשל, הסברתי, לולב, סוכה, חנוכיה, הדלקת נר חנוכה, אותו דבר. מי שלא ברך שהחיינו ביום הראשון, מברך ביום האחרון. עכשיו, הבן לא ברך שהחיינו ביום הראשון. מכוח מה הוא ברך? מכוח אבא שלו. בשביל לברך צריך שומע כעונה. לא היה שומע כעונה. אכן, באמת, אם התכוונת לצאת, ואבא שלה התכוון להוציא אותך, אז אני אומר, לא, אתה לא תברך. אבל אני, כשאני מדליק נרות, אני לא מתכוון להוציא אף אחד, כי אצלי יש סדר. מה כתוב בהלכה? בהלכה כתוב שצריך לכוון להוציא בקידוש ובהבדל. כתוב. בנרות חנוכה לא כתוב להוציא. טוב. אז אני בכוונה אומר, רבותיי, לא להרבב, לעשות סדר. אפשר גם לדבר על זה בבית פעם אחת. בהבלעה שלמדו בישיבה, שאבא צריך לכוון להוציא, ולהדגיש את זה, שבלי זה אין להוצאה ואין להוציא. ממילא, בנרות חנוכה אין דין כזה לכוון להוציא. ממילא, ודבר שני, אז אמרתי שתי טענות. א', אפילו אדם בעצמו שקיים את המצווה, אם הוא לא ברך, יכול לחזור ולברך שהחיינו. דבר שני, הבן לא נקרא שהוא קיים את המצווה. הוא יצא ידי חובה, אבל הוא לא קיים את המצווה. יש הבדל בין לקיים לבין לצאת ידי חובה. יש הבדל עצום. אז לגעת נר חנוכה יש ביצוע ויש לצאת ידי חובה. רבי זרע לא קיים את המצווה, אבל הוא יצא ידי חובה בהדלקת אשתו. למה? בזה שאשתו מדליקה בביתו, כי הקיום של המצווה הוא בזה שיש בבית מוקד של פרסום הנס. בזה הוא יוצא. אבל הוא לא קיים. על מי תקנו ברכת שהחיינו? על האופרציה, על המעשיות, על הקיום של המצווה. על זה תקנו שהחיינו, לא על מי שיוצא ידי חובה. לכן, אם הבן יוצא ידי חובה בהדלקת האבא, עדיין הוא לא שייך לשהחיינו, כי הוא לא קיים. ואם הוא זוכה עכשיו לקיים את המצווה, יש מקום לחייב אותו בברכת שהחיינו. טוב, כן, בבקשה. לא, בכלל לא. אז קודם כל, בסדר, אז קודם כל, אז תסתכלו מה שכתב הרב בספרו, חזון עובדיה חנוכה, שהוא כתב בפירוש, שאם הבן יש הפרש שש שעות, חייב הבן לברך, גם אם הוא נמצא בישיבה. למה? כי אין מה שפותר אותו באותו רגע. רק אני למדתי מזה שזה לא דווקא חוץ לארץ והארץ, גם בארץ ישראל, אם יש הפרש שש שעות, מכוח הפרשי השעות, לאו דווקא, הוא עובד מאוחר וחוזר מאוחר, גם מזה, אין הבדל, זה לא דין בחוץ לארץ, זה דין בהפרשי השעות. רק הוא העיר הערה נכונה, שצריך שיהיה הפרש שעות משמעותי, שזה לא יהיה בתוך חצי שעה הראשונה. כי אם זה בתוך חצי שעה הראשונה, אז זה גם לדעת הרמב״ם אתה יוצא אפילו לכתחילה. אז למה אתה מחריט את הצריכה לברכה שאינה צריכה? יש מקום לחלק ולומר שלפחות שיהיה הפרש של חצי שעה. אם יש הפרש של חצי שעה, אפשר לבן לברך. טוב, אני רוצה להוסיף עכשיו עוד נקודה חשובה בעניין אחסנאי, כמה שנספיק לדבר. אתם יודעים מה שכתוב בהלכה, שחזל תקנו לאחסנאי, תקנה מיוחדת, שאם הוא מתארח אצל אדם, אז הוא משתתף אצלו, משתתף עמו בפרוטה,
וממילא השמן, יש לו בעלות על השמן. כך כתב מרן השולחן ארוך. ויש לשאול, איך נהיית בעלות על השמן? מכוח נתינת הממון? מה פירוש? כסף קונה מטלטלים? הרי אתם יודעים שזה גמרא מפורשת, ונפסק בשולחן ארוך מפורש, שכסף לא קונה מטלטלים. וחזל תקנו, שכסף לא קונה במטלטלים. עכשיו שמן זה דבר שהוא מטלטל. אז אני אומר לך, קח כסף, פרוטה, ותקנה לי קניין בשמן. מה, כסף קונה? אלא אם כן נעשה קניין סודר. לא ראינו שעושים קניין סודר. לא כתוב בשולחן ארוך, ויגביה סודר כדי להקנות לו את, את השמן. לא כתוב את זה, כתוב, נותן לו כסף, נותן לו פרוטה. איפה מתבצע הקניין? יש בחושן משפט, בספר שבט הלוי רוצה לומר, שמצינו דבר דומה בחושן משפט, שכסף קונה מטלטלים, גם מתקנת חזל, כי זה לצורך מצווה. מעשה שהיה כך היה. בגמרא כתוב, וכן נפסק ברמב״ם, בארבעה פרקים בשנה, מצווה לשחוט בהמות, כדי לאכול בשר משום שמחת החג. ואלו הם ארבעה פרקים, ערב פסח, ערב שבועות, ערב ראש השנה, וערב שמיני עצרת. והרמב״ם כותב, שאם אדם מוכר בהמות לשחיטה, והוא מכר את הפרה לאדם אחד, והוא רוצה למכור את העגל לאדם אחר, אם זה בשאר ימות השנה, הוא לא צריך להגיד לו שהוא מכר את הפרה באותו היום. כי חזקה שלא ישחטו את האם והבן באותו היום, כי לא יעבור על איסור. אבל אם הוא מוכר באותם ארבעה פרקים הללו, חייב המוכר להודיע שהוא מכר את הפרה, שהיא האמא של העגל, שלא יעברו על איסור, לא תשחטו ביום אחד. מרן השולחן ערוך בחושן משפט מוסיף עוד הלכה, שאם אדם בא לבעל האטליז ואומר לו שהוא רוצה לקנות ליטרת בשר בערב חג הפסח ונותן לו כסף, אותו אחד ציפה וקיבה שיבואו הרבה לקוחות כדי שהוא יוכל לשחוט את הבשר ויהיה לו לקוחות, והנה הוא חיכה ולא באו, בפועל נשארו לו רק 10 אנשים. לא שווה לו לשחוט בהמה בשביל 10 אנשים, הבשר מתקלקל, פעם לא היה אפשר לשמור בשר. אז הוא חוזר בו, אומר, לא, אני מצטער, אני לא יכול לשחוט את הבהמה, לא באו אנשים. אומר מרן השולחן ערוך, חייב לשחוט. למה? כי הוא נתן לו כסף, והוא קנה בכסף. קנה בכסף, הרי לפני רגע אמרתי לכם שכסף לא קונה. אומרים הפוסקים, וזה בהסבר במראה, שחכמים העמידו משום כבוד המצווה של עונג יום טוב, העמידו את דבריהם על דין תורה. ובדין תורה כסף קונה מטלטלים. אז גם היום כסף קונה מטלטלים משום כבוד המצווה. והוא הדין, אומר הרמה במקום, והוא הדין לעניין יין לקידוש. דרך משל, אדם שהלך ונתן ממון לחברו כדי לקנות יין לקידוש. ונתן לו ממון. ואחר כך הוא בא ואומר שהוא לא רוצה למכור לו, חוזר בו. הלכה היא שאם הוא נתן כסף, קונה את היין לקידוש. למה? כי מהתורה כסף קונה מטלטלים. כל הדין שכסף לא קונה מטלטלים זה תקנה של חז"ל. אבל במקום של צורך מצווה, חז"ל תקנו שכסף קונה מטלטלים. אומר בשו"ת שבט הלוי, נראה לומר שהוא הדין אחסנאי. מה שכתוב באחסנאי, שכסף מועיל, אף על פי שנשאל איך כסף מועיל, והרי כסף לא קונה מטלטלים, התשובה היא זה לצורך מצווה. לצורך מצווה, כסף קונה מטלטלים. כן ראינו. מצד שני, המגן אברהם בהלכות עירובי חצרות, כותב בפורש, וגם עירובי תחומין, בדברי מרן השולחן ערוך בהלכות עירובין, שכסף לא קונה, שאם אדם בא לחנווני ומביא לו כסף ואומר לו, כשיבוא אליך כל בני החצר לקנות את הלחם בשביל עירובי חצרות, תכניס אותי גם ברשימה שהלחם יהיה בשבילי, והוא נותן לו כסף בשביל זה. אז כתוב שאם הוא לא עשה קניין, לא מועיל. שואל המגן אברהם, הרי בשביל עירובי חצרות זה קניין וזה מצווה, למה לא מועיל כסף לקנות? רואים אנחנו שזה לא פשוט להגיד, כנראה שזה תקנה מיוחדת שמרן השולחן ערוך תיקן בהלכות בשר לכבוד יום טוב, אבל בשאר מצוות זה לא נאמר. אז תחזור השאלה לקדמותה, איך מועיל נתינת הכסף באחסנאי. ועוד דבר קשה, שבכל הפוסקים כתוב שאם הוא לא רוצה לתת לו כסף, יכול
המאחסן להקנות לו את השמן במתנה. זה בכלל קשה. אתה לא נותן כסף, ואני מקנה לך את השמן במתנה. איך? בדיבור? אני אומר לך, קח את הכסף, את השמן במתנה. איך זה מועיל? יש ידוע שיש מושג שנקרא קניין אודיטה. קניין אודיטה הוא קניין מדרבנן, שאם אדם מודה, מלשון הודעה, אודיטה מלשון הודעה, שאם אדם מודה לחברו שהוא נותן לו או חייב לו כסף, ההודעה הזו נחשבת כמו קניין. הוא חייב לו מדרבנן. תקנו את זה בשכיב מרע. שכיב מרע, תקנו שאם שכיב מרע רוצה לתת ירושה מחיים, כל מה שהוא אומר חל, וזה חל מדין קניין אודיטה. אבל יש אומרים שזה דין מיוחד בשכיב מרע, כי רוצים שלא להפר את דבריו, כדי שלא יתבלבל, שלא תתערף דעתו, אבל באדם בריא זה לא נאמר. בספר פתחי תשובה, בסימן רשי, כותב שקניין אודיטה יועיל גם לעניין ארבעת המינים, שכתוב שצריך שיהיה האתרוג שלכם, ולקחתם לכם משלכם. אז אם אדם אומר, האתרוג הזה שייך לפלוני, באותו הרגע הוא יצא ידי חובה, הוא יכול ליטול בו את האתרוג ולצאת בו ידי חובה. כי קניין אודיטה מועיל אפילו למצווה דאורייתא. יש חולקים עליו. בברכי יוסף, גם בסימן מם, בחושב משפט, מפלפל בזה בעריכות, אז יש מהפוסקים שרוצים לומר שמה שמועיל אצלנו שבעל הבית יקנה את השמן לשותף שלו או לאורח שלו, זה מדין קניין אודיטה. ופה זה ודאי מועיל. למה זה פה מועיל? כי קניין אודיטה הוא מדרבנן. ורבנן נתנו כוח לקניין בדרבנן. מה זה מצוות הדלקת נר חנוכה? כולה דרבנן. בדבר של דרבנן מועיל. טוב, אין לנו תשובה ברורה, אבל נגיד, או מצד קניין אודיטה, או מצד קניין כסף, שזה מועיל מכוח מצווה, מה שאמרנו בגבי קידוש. אבל יש לנו פה חידוש גדול שכתב אותו הגינת ורדים, וכך, וגם ברב זלמן, השולחן ערוך, הם רוצים לחדש חידוש גדול, שכל העניין הזה של אחסנאי, שצריך להשתתף בפרוטה, זה נאמר דווקא כאשר הוא מתאחסן אצלו לישון, אבל לא לאכול אצלו. אבל הוא גם ישן וגם אוכל, לא צריך להשתתף בפרוטה. למה? מסיבה פשוטה. בגלל שכל הרעיון, כל הרעיון של השתתפות בפרוטה, הוא שעל ידי הפרוטה יש לי חלק בשמן. אבל ברגע שאני גם אוכל וגם ישן אצלו, אז זה נקרא שזה הבית שלי. לפחות ליום אחד. אז אם זה הבית שלי, זה נקרא נר איש וביתו. אז ודאי שההדלקה שלו פותרת אותי. לא מדין אחסנאי. ולא צריך להשתתף בפרוטה, אלא זה הבית שלי. מתי אמרו אחסנאי? מתי אמרו צריך להשתתף בפרוטה? כשאני ישן ולא אוכל אצלו. הדבר הזה מצוי באנשים שמגיעים לשבת חתן, למשל. אז הם באים לישון בדירה, נותנים להם לישון בדירה, והם אוכלים יחד עם החתן, וזה חדר אוכל, אולם, שם אוכלים כולם. אבל בדירה שהם ישנים, אין אוכל, רק ישנים. שם צריכים להדליק במקום שהם ישנים, כי זה המקום העיקרי שצריך להדליק, לא במקום שאוכלים. מקום שאוכלים, כפי שאמרתי קודם, זה מקום ציבורי. זה לא בית. בית זה המקום שישנים. שבמקום שמשנים הם קיבלו חדר ויש בעל הבית שמדליק. פה אמרו חזה, תשתתף בפרוטה, כי אתה לא אוכל אצלו. אבל אם אתה מתארח אצל אדם שגם אוכל וגם ישן, וחותמי הרב עליו השלום פסק ככה להלכה. אמנם אחינו האשכנזים מחמירים, כמו שכתב הרשב"א, מי שיעיין בתשובת הרשב"א יראה בפורש, והרשב"א מדבר אפילו מי שאוכל וישן, שצריך להשתתף בפרוטה. כך למדו הפוסקים האשכנזים, מכל מקום, הרב עליו השלום פסק כדברי הגינת ורדים. אני עצמי, בדידי אבי עובדה, בשנה הראשונה כשהתחתנתי, סיפרתי את זה. אז התארחתי אצל חותמי בשבת הראשונה, ואז אמרתי, הגיע הערב שבת הרב במדליק נרות, קצת במבוכה אמרתי לרב, הוצאתי מטבע קטן, עלוב, ואמרתי שאני רוצה להשתתף בפרוטה. אז הוא צחק עליי, אמר לי, רגע, אם אתה משלם לי על השמן, תשלם לי עכשיו על כל האוכל שתאכל אצלי בשבת. למה אתה חושב שאתה לא צריך לשלם על זה? צחק. אמר לי, כמו שאתה לא משלם על האוכל, אל תשלם לי על השמן. זה הסבר פשוט, אבל זה בעצם מה שמתכוון הגינת ורדים. מה הוא אומר על גינת ורדים? אחר כך כשעשה הספר, אז הבנתי מה הוא מתכוון. אבל גינת ורדים אומר, כשאתה אוכל אצל מישהו, בעצם כל מחסוכה עליו, אז זה הבית שלך, מדין נר איש וביתו. מה קורה
לזוג שהלך הלך לשבת אצל ההורים. זוג שהלך לשבת אצל ההורים, אז אמרנו שלפי דעת הספרדים אפשר להקל ולא להשתתף בפרוטה, מדין שהם אוכלים וישנים שם. אשכנזים נוהגים להחמיר שצריכים מי שאוכל וישן גם להשתתף בפרוטה. מה קורה במוצאי שבת? הם נשארים במוצאי שבת אצל ההורים עד שעה מאוחרת, עד 12-1 בלילה, ורק אוכלים סעודה רביעית וכו'. האם ההדלקה של האבא בשעה בצאת השבת פותרת אותם? התשובה היא ודאי שלא. כיוון שהם חוזרים לביתם בשעה מאוחרת בלילה, אז בוודאי שהמושג של הבית שלהם באותו לילה של מוצאי שבת חל לפי השינה. השינה. אותו דבר מצוי מאוד, שאלה זו, חתנים שמתחתנים בימי החנוכה. חתן מתחתן. חתן ספרדי. אשכנזי אין נפקא מינה, כי הוא מדליק בין כה וכה. אבל ספרדי שלא מדליק, אז נכון? אז הוא הולך, הוא יוצא לחתונה מהבית של ההורים. עדיין סמוך על שולחן ההורים, נכון? אחר כך חוזר הביתה מהחתונה, חוזר לבית שלו עם אשתו. אז עכשיו אבא שלו הדליק לפני החתונה בשעה 5-6, הוא היה סמוך על שולחנו. עכשיו פתאום הוא נעשה בעל בעמיו, התחתן, נהיה לו ריחיים על צווארו, הוא הולך עכשיו בביתו, הוא צריך להדליק בביתו או לא צריך להדליק בביתו? האם הולכים בתר תחילת הלילה או הולכים בתר סוף הלילה? התשובה היא ודאי שהולכים אחרי סוף הלילה, והוא צריך להדליק בביתו, בשעה שחוזר לביתו, לכאורה כן, לפי מה שאמרנו קודם, אתה צודק, אז יש לו, אותו יום הוא מברך שיחיינו גם ככה. אז הוא יחיה בכל, הוא מברך שיחיינו על הטלית, ועל המצווה, ועל האישה, אז הוא מברך שיחיינו גם על החנוכיה. טוב. כן, מה אתה שואל? שאלת משהו? טוב, הרוש. לא? טוב, כן. אין קניין במילים. פשוט בדיני חושי משפט אין קניין במילים. אתה יכול, תגיד לי עכשיו שהחולצה שלך היא שלי. לא אמרת ולא כלום, אני מצטער. קניינים לא חלים בדיבור. הדבר היחיד שחל בדיבור בקניינים זה הקדש לשמיים. אמירתו לגבוה כמסירתו לאדיוט. או להבדיל, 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 לא יקום ולא יהיה על אף אחד שכיב מרע, שתהיה בריא עד 120. אין דבר כזה קניין בדיבור. קניינים זה דברים פרקטיים. אין דבר כזה דיבור. הדבר היחיד שחל בדיבור זה מה שאמרנו, קניין אודיטה, שהוא חל במקרים מסוימים. ופה יש נידון, האם זה חל לדבר מצווה, האם זה חל בבריא או לא חל בבריא. בפשטות זה לא חל בבריא. זה מאוד תמוע. אני אומר לך שאני נותן לך מתנה. תודה רבה, אבל זה לא חל, כי צריך לעשות קניין. אנחנו בעולם המעשה, לא בעולם הדיבור. דיבורים יש בשמיים. אנחנו עכשיו פה, בעולם הזה, צריכים דברים של מעשה. טוב. כן. אתה מדבר עליך? לא, לא, הנה. מצוין. הנה דוגמה מצוינת. הוא מביא את התז. הוא מדבר עכשיו על התז. התז בסימן תרז מדבר על אדם שהוא בעל משפחה, והוא הלך להתארח לארוחת ערב אצל מישהו. ארוחת ערב עורכת שעות ארוכות, עד שעה מאוחרת בלילה. מאחר הצהריים ועד 12 בלילה. ובתוך השעות האלה, בעל הבית הדליק נרות. האם זה פותר אותו את האורח שאכל אצלו? או האם יכול האורח שאוכל אצלו להדליק נרות שם? אומר התז, בוודאי ובוודאי שלא. א', הוא לא פותר אותו, והוא גם לא יכול להדליק שם. ואם הוא מדליק שם, אומר התז, הבל כמו שמדליק ברשות הרבים, ולא שייך לו שם הדלקה. כלומר, מי שמדליק ברשות הרבים, אין שום מצוות הדלקת נרות חנוכה מדברי חז"ל. אין תקנה כזאת. התקנה היא להדליק בבית. לכן, ברגע שזה בית של חברך, התקנה לא חלה שם. אין דין להדליק בבית של חבר. החובה היא להדליק בבית שלך. זה לא הבית שלך. כלום, לא עשית ולא כלום. כן? בעל הבית מדליק, אבל זה לא פותר את האורח. לא, האורח האורח יחזור לביתו וידליק. ודאי. או, תמיד אמרתי שהפתרון הוא מי שבכל זאת מדקדק בהלכה, ומאוד מאוד חשוב לו להדליק בזמן, יכול תמיד למנות שליח להדליק בביתו. זה הדבר הטוב ביותר. כמו שאמרתי, מי שנוסע למלון, שיהיה תתקשה איך מדליקים במלון, כי במלון אסור להדליק בחדר, מבחינה בטיחותית. מבחינה הלכתית, הדבר הטוב ביותר זה להדליק בחדר, כי יש לך קניינים בחדר.
אבל המלון לא מאפשר. יש כאלה שאמרו שמדליקים במרפסת של החדר, אמרתי גם שזה אפשרי בתנאי שיבקשו רשות מבעל המלון. טוב, במרפסת זה גם אפשרי, אבל מי שלא יכול, נותנים לך להדליק בלובי. הלובי זה לא פשוט בכלל שאפשר להדליק בברכה. לכן אמרתי שהדבר הטוב ביותר הוא, מי שנוסע למלון, שיבקש משכן או מקרוב משפחה, שידליק לו בבית בברכה, ובתנאי שההדלקה בבית מהווה פרסום הנס, דהיינו שידליק את החנוכיה בבית במקום שפונה לרשות הרבים, בפתח של הבית או בחלון שפונה לרשות הרבים, כדי שאנשים יראו, ואז באופן אוטומטי אני יוצא ידי חובה. אני לא צריך לברך, אני לא צריך כלום, אני יודע שאני קיימתי את המצווה, וזה שהשליח שלי מדליק לי בביתי, קיימתי את המצווה, זה המצווה שאני מקיים. כן, זה אותו דבר, כמו שאתה עושה, זה רק הבדל אחד, שחזל אמרו מצווה בו יותר מבשלוחו, זה חסידות, אבל זה לא מעכב המצווה, קיימת את המצווה, זה הרבה יותר טוב מבן שנפטר על ידי אביו. בן שנפטר על ידי אביו, הוא נפטר, אבל הוא לא עשה את המצווה. פה, כשמיניתי שליח, אני עשיתי את המצווה גם. כן? ומי רואה את הנרות? השליח. טוב, אולי לא כל כך טוב, אבל אפשר. אני טוען שברגע שיש שליח, צריך להקפיד שזה יפנה לרשות הרבים, כי מי רואה את זה? ארבע קירות? טוב, בסדר. תמיד אומרים שמדליקה על שולחנו ודיו, בתנאי שרואים את זה בני הבית. אבל, טוב. מי שחזר מאוחר בלילה, שעה שלוש בלילה חוזר מאוחר ולא ידליקו בבית. אז כתוב שלכתחילה יקפיד להעיר כמה מבני הבית כדי שיהיה פרסום הנס. ואם בשעת הדחק הם לא רוצים לקום, יכול להדליק בשביל עצמו גם כן. זה גם פרסום הנס. צריך לדעת שוב שמעיקר הדין, הלכה למעשה היום אפשר להדליק בבית. ולמה? כי חזל תקנו בשעת הסכנה מדליקה על שולחנו ודיו. והפשט בשעת הסכנה מדליקה על שולחנו ודיו, שאפילו שהיום אין לנו סכנה, אבל התקנה נשארת, שאפשר להדליק בבית. בסדר? ממילא, פעם, לפני התקנה הזאת, הייתה חובה להדליק בחוץ. ומי שהיה מדליק בבית לא היה יוצא ידי חובה. בגלל זה תקנו שמעל 20 אמה לא יצא ידי חובה. בגלל זה תקנו שרק בחצי שעה הראשונה מקיימים את המצווה, כי רק אז יש עוברים ושווים. בגלל זה תקנו שאם יש לאדם שתי דירות, חייב להדליק בשתיהן, משום החשד. אבל היום כל התקנות האלה בטלות. אין חשד, למה? כי מדליקים בבית. מעל 20 אמה, כשר, כי מדליקים בבית. מי שגר בקומה עשירית, זה ידי חובה, מדליק בבית. מדליקה על שולחנו ודיו. חצי שעה ראשונה, גם בטל, למה? כי מדליק בבית. הפוך, יש כאלה שיאמרו שבני הבית בשעה שבע יותר נמצאים מאשר בחמש. אז אולי מצד הבית זה יותר טוב. שוב אני חוזר חוץ מדעת הרמב״ם. מובן? כן, בבקשה. עד עלות השחר. אני רוצה לומר יותר מזה, מי שלא ידליק מדליק עד עלות השחר, ואפילו אם הוא נמצא עכשיו רבע שעה לפני עלות השחר, הוא יכול להדליק. עם ברכה. כן? וכבר הדלקת אתמול, לא ברכת שהחיינו? לא. ולמה היום תדליק? למה? מה זה? כמה זמן? מתי הוא? טוב, הפרש משמעותי. לא תברך שהחיינו. בבקשה? כן? נכון. התשובה היא, כמו רבי זרע, לא צריך שהוא ישן בבית. כי המצווה היא, זה בדיוק מה שאמרתי, המצווה היא שיהיה לך מזוזה בבית. צריך לישון בבית בשביל שתהיה מזוזה, לא צריך. המצווה היא שתהיה חנוכיה דולקת בבית, זה המצווה. ואכן המצווה מתקיימת, שהבית שלי משמש מוקד לפרסום הנס. אז קודם כל, זה ברור כשמש בצהריים, שכל מה שאמרו באחסנאי, זה רק באחד שלא יכול להדליק בבית. מי שיכול להדליק בבית זה הרבה יותר טוב מאשר אחסנאי. זה
זה ברור. אחסנה זה מין קולה שחכמים נתנו. אתה לא יכול להדליק בבית ואתה מתאחסן, תשתתף בפרוטה. בדרך אגב, באמת זה נכון, אם אדם יוצא מביתו מפלג המנחה ומעלה, ויכול להדליק בפלג המנחה בערב שבת, הרבה יותר טוב שידליק בפלג המנחה בערב שבת בביתו, מאשר שישתתף בפרוטה אצל אחרים. אין ספק. בסדר? אבל העיקר שזה יהיה פלג המנחה. לפני פלג המנחה אי אפשר להדליק. כן? כן, בבקשה. התשובה היא, זה בדיוק מה שחזל תקנו. אם התקנה הייתה כדי שאנשים חיצוניים יראו את הנר, כמו התקנה הראשונה, אתה צודק? לכן באמת אתה לא מקיים את המצווה. אבל אחרי שתקנו חזל, שמדליקה על שולחנו ודיו, בשעת הסכנה, והתקנה הזו נשארה גם היום, אז בעצם חזל שינו את התקנה הראשונית שהייתה בזמן בית שני. ואמרו שאפשר לקיים את המצווה גם בבית. גם בשבילך לבד אפשר לקיים את זה. אדם שהוא בודד, מותר לו להדליק בבית? דרך אגב, בכלל אני רוצה לומר, אמרתי לה את זה שבוע שעבר, הליטאים הם מאוד מאוד מקפידים על העניין הזה של רשות הרבים. החסידים והספרדים פחות הקפידו. אפילו לכתחיל היו מדליקים בבית. אתה רואה אצל חסידים, אדמורים רבים מדליקים בבית, אתה רואה אצל הרבה רבנים ספרדים מדליקים בתוך הבית. למה מדליקה? אצל הליטאים, ההקפדה היא... אני תמיד אומר שזה דבר טוב להדליק בחוץ בשביל הידור, אבל זה לא מעכב. מבין? הידור תמיד זה הידור. אבל אנחנו סוברים, כמו דעת הראשונים, שאחרי שחזל תקנו תקנה בגלל הסכנה להדליק בבית, אז זה קיים. לכן הלכה למעשה, היום אפשר להדליק גם בשלוש בבוקר, גם בשבילו לבד. זה פרסום הנס, בשבילו לבד. זה גם פרסום הנס. בסדר? בבקשה, כן? למשל, אדם נוסע לצימר. אני חושב שיש הבדל. יש מעלה בזה שהוא מדליק בצימר, שהוא מדליק בעצמו. כן, בגלל שמצווה בו יותר מבשלוחו, כן. אבל אל תשכח שזה גם קניין, זה גם בית שלו. יש לו שתי בתים, שתי דירות עכשיו יש. יש לו דירה בבית שלו המרכזי, ויש לו דירה נוספת של שבוע. אבל אין היום חשד. אמרנו שאין חשד. וגם בזמן חזל שהיה חשד לא היו מברכים. אז מה פתאום לברך? לכן אני אומר, הפוך שלא ימנה שליח, ידליק במקום שהוא נמצא בשביל ההדלקה. זה גם עניין. טוב, נו. נעשה היום שיעור של שאלות. כן, בבקשה. הוא שאל שאלה כזאת, שאל שאלה שכבר בשאלה הדבר הוא לא נכון. הוא שאל שמינו אדם שליח, והשליח הלך וקיים את המצווה, וברך שלוש ברכות. אז קודם כל להדגיש ונאמר, שליח שנעשה שליח ומדליק בשביל המשלח שלו, לא מברך שלוש ברכות. זה דבר ראשון. אתה יכול לברך בתור שליח רק את הברכה הראשונה, להדליק נר חנוכה. אותו אחד יוצא ידי חובה באופן אוטומטי בגלל שמדליקים לו בבית. אבל הוא לא יצא ידי חובה של, שעשה ניסים ושהחיינו, וכן אם הוא ידליק למחרת בביתו, הוא כן יברך שהחיינו. כי היום הראשון לא פתר אותו משהחיינו, פתר אותו רק מההדלקה. שליח לא מברך שהחיינו. ושליח גם לפי דעת הספרדים לא מברך שעשה ניסים. ואני אסביר. ברכת שעשה ניסים היא לא ברכה על ההדלקה. תשימו לב. היא ברכת הודעה לקדוש ברוך הוא על הניסים. אלא מה שחכמים אמרו, מי יכול לברך שעשה ניסים? מי שמדליק. כך חז"ל קבעו. הרי אדם לא יכול לברך שעשה ניסים בשוק. מי מברך שעשה ניסים בשוק? אתם יודעים? הרועה. תקנה מיוחדת לרועה. מי זה רועה? מי שלא הדליק ולא מדליקין עליו בביתו. אז לא תקנו ברכת הרועה. מהי ברכת הרועה? שהוא מברך שעשה ניסים, וביום הראשון מברך גם שהחיינו. ודרך אגב, אם הרועה הזה ברך שעשה ניסים ושהחיינו, ואחר כך הביאו לו נרות וחזר לביתו, ידליק נרות בברכה, אבל לא יברך שעשה ניסים. יברך רק להדליק. מבין?
כי הוא כבר ברך שעשה ניסים, אבל הוא לא קיים את המצווה של הדלקה, אבל הוא מברך שעשה ניסים. בעיקרון מצווה, ברכת שעשה ניסים היא ברכה של הודעה לקדוש ברוך הוא על הניסים. מברכים אותה פעם אחת ביום. שליח לא מברך אותה מסיבה פשוטה, כי הוא לא מקיים את, הוא לא לוקח את המצווה לעצמו, הוא מעביר את המצווה למשלח שלו. לכן הוא יכול לברך רק את הברכה על הביצוע. כמו מי שמפריש תרומות ומעשרות בתורת שליח, מברך על הפרשה. אותו דבר כאן, מי שמדליק בתורת שליח מברך להדליק. למה שליח לא מברך על הדלקת נרות חנוכה, אלא מברך להדליק? נו, מי יודע? למה השליח לא אומר על הדלקה, אלא מברך להדליק, כמו במזוזה? הרי אתם יודעים שבמזוזה, קיים אלן, שאם אני מבקש ממישהו שיקבע מזוזה אצלי בבית בתור שליח, אז הוא מברך על קביעת מזוזה. ואילו בעל הבית מברך לקבוע מזוזה. למה שלא נגיד? אז קודם כל הירושלמי אומר את זה. ברוך השם, תדעו, הירושלמי כותב בפורש, שאם יש שליח שמצטווה להדליק נרות חנוכה, יברך על הדלקה, ולא יברך להדליק. סיבה פשוטה. מבחינת הניסוח, כשאדם אומר וציוונו להדליק, פירוש הדבר שאני הצטוויתי להדליק, אבל אני בתור שליח לא הצטוויתי להדליק בבית הזה. הרי בבית הזה אני לא חייב להדליק. מי שחייב להדליק בבית הזה זה המשלח. אז איך אני אגיד וציוונו להדליק? זה כמו שהמוהל, מוהל, לא מברך למול את הבן, אלא הוא מברך על המילה. ואם אבא מל את בנו, לפי דעת מרן ורוב הפוסקים, זה לא להלכה לפי הספרדים, אבל כך כתבו רוב הפוסקים, אם אבא מל את בנו, צריך לברך אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, למול את הבן. מה ההבדל? למה המוהל אומר על המילה, ואבי הבן שמל אומר למול? התשובה היא בדיוק מה שאמרנו קודם. וציוונו למול, זה רק אבא. כי הוא הצטווה למול. המוהל לא הצטווה למול. הילד הזה הוא לא מצווה למול אותו. הוא הצטווה באופן כללי, וציוונו על המילה. על זה משהו כללי, לא למול. לכן שליח אומר על, משלח אומר ל. והירושלמי אומר שבאמת השליח צריך לומר על הדלקה. אבל מנהגנו לומר להדליק, שוב מתכוח דברי המקובלים. המקובלים אמרו שיש נוסח קדוש בנוסח שאומרים להדליק נר חנוכה, שזה שם קדוש, אותיות נחל. יש רמז לשם קדוש שנקרא נחל, וזו הסיבה שאנחנו משמיטים את המילה של. אפילו שמבחינת דקדוק העברי צריך לומר להדליק נר של חנוכה, כמו שאומרים בהדלקת נרות של שבת. תשימו לב, האישה כשמדליקה נרות שבת אומרת להדליק נר של שבת. ואכן, האשכנזים והתימנים אומרים גם בחנוכה להדליק נר של חנוכה. וכך היה צריך להיות מבחינה תקנית. למה הספרדים שינו? בגלל שהספרדים יש להם נטייה לתפוס את הקבלה, הם תפסו את המקובלים, המקובלים אמרו שיש פה עניין, שם קדוש וכו', לכן... אז אם כך, גם שליח, שלפי הכללים שבידינו צריך לומר על הדלקת, אבל בגלל הנוסח המיוחד להדליק נר חנוכה, משאירים אותו עם הביטוי המיוחד להדליק נר חנוכה. ואכן, אשכנזים, שיש שליח, אשכנזי יגיד לה, על הדלקת נרות חנוכה, או על הדלקת נר חנוכה. כן. בבקשה. לא, תקשיב. התז דיבר על אחד שבא לאכול ולא ישן שם. אבל התז מודה שאם אדם מתארח אצל חברו לאכול וגם ישן שם, שהתז מודה שיש דין אחסיני. מה זה קשור? מה התז בא לסתור דברי הגמרא? יש מושג שנקרא בחזל תקנה מיוחדת לאחסנאי. מה זה אחסנאי? אדם שמתאחסן אצל חברו לאכול ולשתות משתתף בפרוטה. אמרתי קודם שלפי הספרדים לא צריך אפילו להשתתף. אבל יש דין אחסנאי שאחסנאי פותר אותו. עכשיו, דיברתי על כך שאם ההורים הלכו להתאחסן אצל דוד ומוכלים ישנים אצלו, שבשתתפות בפרוטה פותרת, אין השתתפות הזו פותרת את הבן. והבן חיה בישיבה מדין שזה, כן, בבקשה. לא, מדובר אתה צודק. אני חושב שצריך להקפיד שאם הוא מדליק בביתו ואף אחד לא בבית, שיהיה פרסום הנס לרשות הרבים. ואני תמיד אומר את זה. מי שמדליק בבית ואין אף אחד בבית, ובמיוחד הוא מדליק בפלג המנחה,
וזה לא היה פרסום, זה פלג המנחה, רק הוא ראה, אבל מיד יצא מהבית. אז צריך שלפחות בשעה האמיתית של הזמן, שיהיה פרסום הנס. מהו פרסום הנס? שלפחות אנשים אחרים יראו. אני מסכים איתך. אז מה הבעיה? היום יש חנוכיות סגורות. זה גם יותר בטוח מבחינה זו לבית. אסור להדליק חנוכיה בבית ואין איש בבית. לעומת זאת, כשאני יצאתי מביתי, שנה שעברה, מיניתי את הבן שלי להדליק. אז יש חנוכיה סגורה. הנחתי אותה בשער של החצר. אין בזה סכנה לבית, חלילה. אפילו אם היא תיבר, היא תיבר בחוץ. ואז קיימתי את המצווה מכל המובנים. א', יש פרסום הנס כלפי רשות הרבים. וגם, אין חשש של אש בוערת, חלילה. מרוויחים את הכל. לא פשוט להשאיר היום מבחינה בטיחותית נרות דולקים בבית. אבל אם יש לך חנוכיה מאובטחת, אתה מניח אותה בחוץ, גם קיימת את הפרסום הנס, וגם מנעת את הנזק, חלילה. טוב, כן, אני אשאל שאלה האחרונה, אנחנו נסיים היום בזה, כן. בסדר, הוא שאל מה קורה אם הוא מתארח אצל מישהו לארוחת ערב, ואותו אחד הוא חילוני, הוא לא מקיים את המצווה ולא יודע את הנוסח. אז אמרתי כבר על זה בשבוע שעבר. מה שצריך לעשות במקרה כזה, כיוון שאותו אחד חייב בהדלקה, ואתה רוצה לקיים בשבילו את המצווה, תבקש ממנו שימנה אותך שליח. תגיד לו, תמנה אותי שליח שלך. ואז אתה יכול להדליק, וגם תברך בשבילו שעשה ניסים, ותגיד לו, אני מברך שעשה ניסים בשבילך מדין שומע כעונה. כי הרי בעצם הוא צריך עכשיו לברך. אלא מה, הוא לא יודע. אז קיים אילן ששומע כעונה במקום שלא יודעים, אפשר לעשות לך תחילה. פה באמת אתה יכול לברך את כל שלושת הברכות. בגלל שהוא נמצא לידך, והוא חייב. אז קודם כל לבקש שהוא ימנה אותך שליח. זה דבר ראשון. אמרתי, שבוע שעבר סיפרתי לכם על הבחור בקניון בראשון לציון. שהוא עובר מחנות לחנות. אז אמרתי לו, תזכה אותם בצורה כזו שאותם בעלי חנויות לא מדליקים בביתם. ואז אפשר להדליק בחנות מדין, בית השני שלו. זה הבית השני שלו. כן? טוב, בסדר גמור. אז זה הבית השני שלו. אם זה הבית השני שלו, אז אפשר להדליק גם בחנות. אפשר להדליק בחנות, זה מצוין. אפשר להדליק בחנות, זה מצוין. בתנאי שהוא לא מדליק בבית, ואז הוא יכול להגיד, תמנה אותי שליח, ואני יכול להדליק בבית, בחנות שלך, בברכה. כבר דיברנו על כך, שאם יש, תמיד אפשר לזכות את הרבים, במסיבות חנוכה, ועדי עובדים שעושים מסיבה לכל העובדים, נגיד באחד מימי החנוכה בערב, עושים ארוחת ערב לעובדים. השאלה הזו נשאלת הרבה פעמים, אנשים שואלים. האנשים הדתיים שם שואלים, מבקשים ממני להדליק נרות חנוכה, בגלל שאני הדתי היחיד במפעל. אני אדליק עם ברכה, בלי ברכה וכו'. זאת אומרת לו, קודם כל צריך לדעת שאם יש עכשיו התכנסות של כל העובדים בערב, אפשר להדליק שם נרות בברכה מדין בית כנסת. לא מדין בית, כי זה לא הבית שלהם, זה חדר אוכל. אבל זה בדין בכנסת אפשר. ובמיוחד שיש פה אנשים שלא הדליקו בביתם, אז אפשר לזכות אותם בזכות כפולה. א', הם זוכים מדין בית כנסת, ב', תן לו לחילוני לברך, כי הרי הוא לא מדליק בביתו. ואז הוא יברך שלוש ברכות, כי הוא לא הדליק עד עכשיו. אפילו שזה היום השלישי, הרביעי, חמישי, שישי, אני יכול להדליק ולברך שלוש ברכות. ברכה ראשונה להדליק, ברכה שנייה שעשה ניסים, ברכה שלישית שהחיינו, כי זו בשבילו הברכה, ההדלקה הראשונה. הוא יכול לעשות את זה. ואז תמיד תמיד במקום כזה אפשר. מועדים נמצאים בחתונה, מועדים נמצאים בבר מצווה, שמחה אחרת או משהו. תמיד אפשר מדין בית כנסת. מה זה בית כנסת? התכנסות של אנשים שלא היו היום בבית כנסת בערבית. מבינים? כשאני נמצא בשיעורים שלי, אני נמצא בשיעורים בערב, אני מגיע בשיעור מאוחר. כן, היום בלילה ב9 אני אגיע לשיעור בבני ברק. הדבר הראשון, אני מתחיל את השיעור, אני שואל מי לא היה היום בתפילת ערבית. אם מצביעים מספר אנשים, אני אומר 10, יש מחלוקת אם זה 10 או 6, אז אני מחמיר, ספק ברכות נעשה 10. אם אין 10, אם יש 10 שלא התפללו היום ערבית, מצוין, אני אומר להם. בוא עכשיו נדליק נרות ונעשה פרסום הנס. בכבוד אתה שלא היית בערבית, אתה מכובד להדליק. ודאי, אפילו אם הוא הדליק בבית שלו. הוא הדליק בבית שלו. הוא יכול לחזור ולהדליק בבית הכנסת, מדין בית כנסת. בית כנסת. יש דין הדלקה בבית כנסת. יש דין להדליק בבית כנסת. בעצם ישנם שני חיובים. יש חיוב של הדלקה בבית, יש דין נוסף של הדלקה בבית כנסת, אפילו שהדלקת בבית. ההגדרה של בית כנסת היא שיש 10 אנשים שלא היו היום בבית כנסת, פעם אחת ביממה אפשר לעשות את זה.
אי אפשר לאותם 10 אנשים להתחייב פעמיים מדין בית כנסת. אפשר להתחייב פעם אחת. אז אפשר לעשות זה בכל שיעור. גמרתי את השיעור ב-10, מתחילים להתפלל ערבית, מגיעים ציבור חדש. אז אני אומר להם, יש פה 10 מהחדשים שלא היו בבית כנסת לערבית? בטח, הם באו לערבית, הם לא היו היום בבית כנסת. אפשר לחזור ולהדליק. נכבה את החנוכיה, ונחזור ונדליק, ניתן לאחד מהציבור שלא היה בבית כנסת, להדליק עם ברכה. בסדר? כן. כן, גם נשים. דין של בית כנסת אפשר גם בנשים. כן, בתנאי שיש 10 נשים, כי גם 10 נשים עושים פרסום הנס. וראיה לדברנו, מדין ברכת הרב התריבנו במגילת אסתר. יש ברכות של המגילה לפני המגילה, ויש ברכה של המגילה לאחר המגילה, הרב התריבנו, כן? ברכת הרב התריבנו כתובה בשולחן ערוך שצריך לברך אותה דווקא ב10. משום פרסום אין איסה. זה הדין. אם אין 10 אסור לברך ברכת הרב התריבנו. כתבו הפוסקים שהדין הזה של 10 לא נאמר דווקא ב10 זכרים. גם 10 נשים בכלל. למה? הרי נשים חייבות באותה מידה במגילת אסתר. אף הם היו באותו הנס. נשים לא מצטרפות למניין, אבל זה לא דין במניין. זה דין ב10, כי 10 זה ציבור. וזה מספיק פרסום הנס בשביל 10. אם זה פרסום הנס, אז מה לי נשים, מה לי גברים? יותר מזה, גם אפשר לצרף ילדים מעל גיל חינוך. אפשר לצרף ילדים מעל גיל חינוך. בגלל מה שאמרנו קודם. בגלל שילד מעל גיל חינוך, מגיל 11-12, מבין את המושג של פרסום הנס. אז אפשר לברך בשבילו. טוב, אני אגיד את הקושיה של רבי עקיבא איגר פה בסימן י' ג' שאני רוצה להגיד לכולם, כן? כן, כמו בשבת. אמרנו, בערב שבת. כולם הדליקו בבית. כולם הדליקו בבית, כן? באים לבית כנסת, אם כולם הדליקו בבית, ואתה גם הדלקת בבית, אתה לא יכול לברך שעשה ניסים. מי יכול לברך שעשה ניסים? מי שלא ברך שעשה ניסים. מבין? אז אם אתה מביא אדם חילוני, כמו המקרה של הוועד עובדים, שעשה מסיבה, אז הוא לא רק יברך שעשה ניסים, הוא יברך שהחיינו. אבל אם ציבור דתי שכבר ברך והדליק בביתו, רק לא היה בבית כנסת, ולא התפלל ערבית, פה כבר ברך שעשה ניסים, אז מה הוא יברך שעשה ניסים? עוד פעם? אז הוא לא יכול לברך. מבין? פה. זה דין כמו דין ערב שבת. מה עשיתי בערב שבת? נתתי לברך בבית הכנסת לבחור רווק. בחור רווק ספרדי, שלא מברך בביתו, אפשר להגיד לו לברך שעשה ניסי. אבל הפתרון הזה למצבים של ועדי עובדים, זה פותר הרבה בעיות. המון המון היום בציבורים, החילונים, רואים בהדלקה כזה מין טקסיות. אז הציבור הדתי נמנע מלברך, חושבים ברכה לבטלה. זה לא נכון. יש פה עניין שגם הלכה אפשר לברך בטקס הזה. ומדין בית כנסת, אני רוצה להגיד לכולם, מדין בית כנסת אפשר להדליק בברכה מזמן פלג המנחה. כך כתב בספר סבכי צדק, כך כתב הרב בן ישחי, מזמן פלג המנחה. פלג המנחה, לפי דעת הספרדים, זה שעה ורבע לפני צאת הכוכבים. לפי דעת מרן. היום צאת הכוכבים זה בערך 5 דקות ל-5, בוא נאגר 5, אז משעה רבע ל-4 אפשר להדליק מדין בית כנסת, ואם מתפללים תפילת מנחה וערבית מוקדמת, כמנהג הספרדים והעיראקים היו מתפללים מוקדם מאוד, מותר להם להדליק בברכה מדין בית כנסת. ולא צריך שהנרות יישארו דולקים. גמרנו תפילת ערבית, הלכנו, אפשר לחבות. לא צריך להשאיר את הנרות. הרי אף אחד לא רואה אחרי שגמרנו תפילת ערבית. אז מצוי הרבה... ועדי עובדים, יש מפעלים שמתפללים מנחה וערבית בערב, הם גמרים את העבודה ב4, אז הם מתפללים מנחה וערבית. שואלים, האם אפשר להדליק נרות מדין בית כנסת? אז הבאתי להם את הזבחי צדק, שאמר בפורש, שאפשר להדליק נרות בבית הכנסת, מזמן פלג המנחה. היום פלג המנחה זה 3:45. מ4:45 אפשר להתפלל מנחה, להדליק אחר כך, וגם מתפללו ערבית כמנהג הספרדים. מצוין. מ4:45. תללו מנחה וערבית, פותר אפשר להדליק. לא, זה לא דין בתפילת ערבית. זה דין שהוא היה נוכח בסיטואציה של הדלקת נרות בבית הכנסת. למה אמרתי דוגמה של להתפלל ערבית? כי בדרך כלל כשמתפללים ערבית, אז גם נמצאים במצב של ההדלקה. מבין? זה הרעיון. לא, זה לא דין בתפילה. זה דין, היית היום בבית כנסת בזמן הדלקת נרות? זה המודד שלי. אם היית, טוב.
רבי עקיבא איגר בתשובה סימן י' ג' כותב על מנהג האשכנזים. הוא כותב, מנהגנו שכל אחד ואחד מבני הבית מדליק. והוא שואל, הרי קיימנן שאין מברכים על הידור, כך שואל. לא מברכים על הידור, הידור מצווה לא מברכים. כגון מהי? מה זה הידור? כגון אדם שטעה בימים והתבלבל במספר. חשב שצריך להדליק היום 4 נרות, ובפועל צריך להדליק 5 נרות. דרך את הברכות, הדליק 4 נרות והלך לנוח. אחרי זה הבן שלו הגיע, אבל האבא, היום היה נדלקנו בגן 5 נרות. טוב, אז הוא בא להדליק את הנר החמישי. האם כשהוא מדליק את הנר החמישי יברך עליו להדליק, או לא יברך עליו להדליק? ומסתבר מאוד שלא יברך עליו. למה? כי הנר החמישי כולו הידור. על הידור לא מברכים וציוונו. איפה וציוונו להדליק נר חמישי? הרי זה רק הידור. הידור זה רק הידור. זה אלי וענווהו. אבל זה רק גדר של הידור. הידור זה לא חפצה של מצווה, ולא שייך לברך על זה דין וציוונו. כך אומר רבי עקיבא איגר. הוא מביא את הפרי חדש, מביא הרבה פוסקים. זאת אומרת, כך, יש לשאול, איך אנחנו נוהגים, אנחנו אשכנזים, שכל אחד ואחד מבני הבית מברך בפני עצמו על החנוכיה. הרי כל אחד ואחד מבני הבית שמדליק, זה הידור מצווה, כמו שכתוב בגמרא. מצוות חנוכה, נר איש וביתו. והמהדרין, נר לכל אחד ואחד. כלומר, ההידור לעשות הדלקה כנגד כל אחד ואחד מבני הבית. אבל כשכל אחד מבני הבית מדליק לבד, זה הידור מצווה. אז למה אתה מברך על הידור מצווה? הרי לא מברכים על הידור. כך שואל הגאון רבי עקיבא איגר. והוא אומר בסוף, וצריך לומר, שכל אחד מבני הבית שמדליק לבד, מכוון כוונה נגדית שלא נצאת ידי חובה בהדלקת האבא. כך אומר רבי עקיבא איגר. במאמר המוסגר, הרי בתחילת השיעור אמרתי לכם שלא מועילה כוונה שלא לצאת. אבל האמת לומר שזה מחלוקת בין בין תרומת הדשן לבית יוסף. תרומת הדשן כותב, והביא אותה בית יוסף בסימן תרעב, אומר תרומת הדשן, שאם רבי זרע, כשהיה בבבל, רצה להדליק במקום שהוא מתאכסן משום הידור, שפיר דמי, ולברך, שפיר דמי. אם רבי זרע היה רוצה להדליק ולברך, הוא יכול. הבית יוסף כותב עליו, ולא נראה. דהווה ברכה שאינה צריכה. אז מצינו מחלוקת בין תרומת הדשן לבין בית יוסף, האם מועיל כוונה שלא לצאת. שתרומת הדשן כתב שאם רבי זרע רוצה לכוון שלא לצאת בהדלקת אשתו ולהדליק לבד, הוא יכול. אבל בדברי הבית יוסף שאומר שזה ברכה שאינה צריכה, הוא מבין שאי אפשר לכוון לא לצאת. יוצא אם כן שכל מה שאמר רבי עקיבא איגר שמכוונים לא לצאת, הולך בשיטת תרומת הדשן. ואכן, תרומת הדשן היה מגדולי פוסקי אשכנז מהראשונים, ויש להם על מה לסמוך. אבל, עד כאן פשוט. אבל הערה חשובה שואל רבי עקיבא איגר, שאני לא מבין לפי זה דברי הרמה במקום אחר. שידוע, מה שכתב מרן השולחן ערוך בסימן, מדליקין מנר לנר. שמותר להדליק את הנרות של ההידור, מהנר הראשון. כידוע, כשיש לי חשב חנוכיה, ואני מדליק את הנר הראשון, הנר הראשון הוא עיקר המצווה. הנר השני הוא הנר של ההידור. מה קורה אם קבע לי הנר שאני מדליק בו את הנר הראשון? הנר הראשון דלק, ונכבה לי הנר. לפי דעת מרן, מותר לקחת את הנר השני, להדליק את הנר השני מהנר הראשון. מותר. אבל לא על ידי אמצעי. מה זה אמצעי? לקחת גפרור, להדליק אותו בנר הראשון. ולהעביר אותו לנר השני זה אסור. למה? כי האמצעי הוא כבר חול. הדלקת חול. אסור לך להשתמש חול מקודש. אבל להדליק את הנר השני ישירות מהנר הראשון מותר. הרמ"א כותב, ולי נראה דאסור להדליק את הנר השני מהנר הראשון. למה? משום שהנר השני הוא הידור, ואין מדליקים את נר ההידור מהנר הראשון. והמשנה ברורה כותב שבדברי הרמ"א מדובר גם על בני הבית, שבני הבית לא יכולים להדליק את החנוכיה שלהם מהנר של בעל הבית. למה? כי בני הבית זה הידור, והחנוכיה של בעל הבית זה עיקר המצווה, וזה הורדה בקדושה אם אתה מדליק את הנר של ההידור מהנר של בעל הבית. שואל רבי עקיבא איגר, אני לא מבין, אבל הרי אנחנו אשכנזים, כל אחד מברך בפני עצמו. למה כל אחד מברך בפני עצמו? כי הוא מכוון שלא לצאת.
אז אם הוא מכוון שלא לצאת, בעצם ההדלקה שלו היא הדלקה של חיוב, לא הדלקה של עידור. אז אם זה הדלקה של חיוב, אז אפשר גם להדליק אותה, מהנר של בעל הבית, זו אותה דרגה. למה הרמ"א כתב שאסור להדליק? כתב על זה, וצריך עיון גדול. אתם יודעים, רבי עקיבא איגר, כשהוא קיבל קושייה, ואומר, וצריך עיון גדול, זה באמת פרויקט, ומאתגר ביותר ליישב. תמיד כשהייתי בישיבה, והרבנים היו אומרים תירוצים על קושות רבי עקיבא איגר, שהוא נשאר בצריך עיון גדול, היו אומרים תמיד, תשמעו, זה תירוצים יפים. אבל אנחנו לא מתכוונים ליישב באמת. ברור לנו שרבי עקיבא איגר היה פורך לנו את הכל. גאון כמו רבי עקיבא איגר לא היה, אתם יודעים, מלבד הצדקות וידיעת התורה וההתמדה, אבל גאונות זה היה דבר שלא היה לו אח ורע בדרגה שלו. וכשרבי עקיבא איגר שואל קושיה ונשאר בצריך עיון גדול, בכל זאת הקושיה פה היא קושיה עצומה. מאוד מאוד קשה ליישב אותה. איך ניישב את דברי רבי עקיבא איגר? קושיה מובנת, נכון? טוב, אני אגיד לכם עוד נקודה אחת, ואולי יהיה לנו בזה תירוץ, ואם לא, נגיד את זה בעזרת השם שבוע הבא. שבוע הבא לא, אז שבוע הבא יום ראשון אנחנו לא ניפגש. אבל אחר כך. הלכה נוספת, עניין של כבתה זקוק, כבתה אין זקוק לה. ידוע מה שכתוב בהלכה, שיש חובה, הגמרא מביאה, בגמרא כתוב, שזמן שיעור ההדלקה, עד שתכלה רגל מן השוק. הגמרא שואלת, למה נפקה מינה, עד שתכלה רגל מן השוק? אומרת הגמרא, שני ביורים, או אי לא אדליק מדליק, אי נמי לשיעורה, זה הלשון בגמרא. אי לא אדליק מדליק, אי נמי לשיעורה. כלומר, יש פה שני ביורים בגמרא, מה זה שחזל אמרו שזמן הדלקת הנרות הוא עד שתכלה רגל מן השוק. פירוש ראשון, אי לא אדליק מדליק. כלומר, שמצוות הדלקה היא כל זמן שתכלה רגל מן השוק. חצי שעה ראשונה אתה יכול להדליק. אחרי זה אתה כבר לא יכול להדליק. וכמו שאמרנו, זה דעת הרמב״ם. ואמרתי לכם קודם שהדין הזה השתנה. במה הוא השתנה? בזה שחזל תקנו שבשעת הסכנה מדליקה על שולחנו ודיו. אז לא שייך דווקא שתכלה רגל מן השוק, אפשר להדליק כל הלילה. אבל לפני כן שהייתה תקנה דווקא לפרסם את הנס בציבור, אי לא הדליק מדליק אפשר רק בחצי שעה הראשונה. הנה מי אומרת הגמרא לשיעורה, כל מה שאנחנו אמרנו שזמן ההדלקה הוא עד שתכלה רגל מן השוק, זה לא בא להגיד לנו שאפשר להדליק בחצי שעה הראשונה, וזה בא להדליק שאדם חייב לתת שיעור שמן, שהשיעור הזה ידלק חצי שעה. נפקא מינה, שאם אדם עכשיו שם שמן לרבע שעה, יצא ידי חובה או לא יצא ידי חובה? תלוי בשני הפירושים בגמרא. לפי הפירוש הראשון, שכל העניין של חצי שעה הוא רק אי לא הדליק מדליק, אז אין זמן לשיעור, אפשר להדליק דקה. לפי הפירוש השני, חייבים להדליק חצי שעה. כך כתבו הראשונים, שלפי הפירוש הראשון אין דין להדליק חצי שעה. ולכן הלכה למעשה, מה שאנחנו נוהגים להדליק חצי שעה, זה בגלל שאנחנו חושים בפירוש השני בגמרא. אבל בדיעבד, אם אדם, כמו שכתב מרן, אם אדם הדליק נר ושם בשמן רק רבע שעה, מרן כותב, יחבא את הנר ויחזור וידליק ויתן שמן ויחזור וידליק מחדש הדלקה חדשה שהיא תספיק לחצי שעה. לא מספיק אם תוסיף שמן כשהנר דולק. למה? כי הדלקה עושה מצווה. אתה חייב להדליק שיש תחולה בשמן שהיא תספיק לחצי שעה. זה הרעיון. רגע, מה עם הברכות? זה השאלה עכשיו. אתמול שאלו אותי, מה הדין מי שלא ידע והדליק נר קטן שהוא מדליק רק רבע שעה? אמרו לו, אתה טעית, חייב לחבות ולחזור ולהדליק. האם יחזור ויברך או לא יחזור ויברך? התשובה היא, תלוי בשני הפירושים בגמרא. לפי הפירוש הראשון, לפי הפירוש השני, אינה מלשיעורה, אז התנאי של שיעור הוא מעכב. אם לא היה שיעור, לא יצא ידי חובה. וכן, מה שברכתי קודם זה ברכה לבטלה, ועכשיו אני מדליק, אם יש לי שיעור חדש, חייב לחזור ולהדליק עם ברכה. אבל לפי הפירוש הראשון שאמרנו שכל היסוד של שתכלה רגל מן השוק, כל מטרתו הוא להגיד לנו שיעור של זמן שאפשר להדליק. אבל אין לנו שיעור שחייבים להדליק אותו. לא חייבים חצי שעה, אפשר גם רבע שעה. לפי החשבון הזה, אם הדלקתי בנר של רבע שעה, בדיעבד יצאתי.
לכן הלכה למעשה, מי שהדליק בנר קטן שיש בו רק רבע שעה, בדיעבד, יצא ידי חובה, לא יצא, חייב לחזור ולהדליק, אבל ידליק בלי ברכה. למה? ספק ברכות להקל. לכן הלכה למעשה, ספק ברכות להקל. עכשיו, אני משאיר לכם את קושיית רבי עקיבא איגר בפניכם, שתחשבו עליה, תנסו ליישב, אני אחזור רק בשתי מילים על הקושייה. אמר רבי עקיבא איגר, אנחנו האשכנזים מכוונים שלא לצאת, ומילא ההדלקה שלנו היא הדלקה של עיקר החיוב. אז שואל, למה הרמה אמר שאסור לנו להדליק מהנר של בעל הבית? הנר של בעל הבית הוא עיקר החיוב, גם הנר שלי הוא עיקר החיוב. אז למה אסור להדליק מנר לנר? מראה לשולחן ערוך סבר שאפשר להדליק מנר לנר. גם נר של העידור. אז אפלה ופלה, דווקא הרמרן שאומר שאסור לנו לברך על העידור, סובר שאפשר להדליק מנר לנר. ואילו הרמה שאומר שאפשר להדליק על העידור, הוא אומר שאסור להדליק מנר לנר. תראו איזה אבסורד. וגם את מרן צריכים ליישב. למה מרן אומר שמותר להדליק מנר לנר? הרי אסור להדליק, הרי אסור לברך על העידור, ומרן אומר שאסור לברך על העידור, אז למה מותר להדליק מנר לנר? טוב, נסתפק בזה להיום, חזקו ואמצו.